אני כבר לא תינוק, אני מתלבש לבד ומתפשט לבד ואוכל לבד וצוחק לבד ובוכה לבד וחולם לבד על כל מיני דברים שעשה לבד כשיהיה גדול. היי, אני כבר לא תינוק, אמא אומרת שאני צריך לאכול הרבה, כי עכשיו אני כל הזמן גדל. אבל זה לא נכון, כשאף אחד לא רואה, אני עוצר ונח לי קצת ושוב גדל. היי, אני כבר לא תהיה